שלום כולם, כאן אני בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-29 ל-5 בספטמבר, כמה שהשנה הזאת רצה, וטוב שכך. איזו שנה היא מלא. אני אמרתי לכם, החודש הזה יש לו אנרגיות יותר טובות, עדיין, של הרבה כיף והרבה יצירה. עם כל האינטנסיביות שלא מפסיקה מסביב, אנחנו ממש צריכות לשים לב השבוע הזה ובשבועות הקרובים באופן כללי לכסף שלנו. היו לנו הרבה הוצאות, אנחנו נכנסות לשנה עברית חדשה בלי המחזורים שהיינו רגילות אליהם, בכלכלה שהיא שונה, במצב שהוא שונה, ועכשיו צריך מאוד לשים לב לעניינים כלכליים אחרי שהוצאנו עם הילדים בחופש הגדול. ונוס, כמובן שאחראית על כלכלה וכספים, עושה כל מיני היבטים מאוד חשובים ומעניינים היום, היום, שבוע, ואנחנו נדבר על זה. בעצם פה אנחנו מדברות על מה שמשפיע על כולנו, בני כל המזלות, המרק השמימי האנרגטי שכולנו שוחות בו ושוחים בו. כואב לי הגרון, קשה לי לדבר. אמרתי, אני חייבת לעשות את הוידאו הזה. היה עוד פעם פספוס של שבוע בוידאוים. לניה הרבה יותר קשה לעשות את הוידאוים האלה לבועז. לבועז היו חיים מאוד מסודרים, נהיה בונת החיים שלה מחדש, וזה מצריך המון אנרגיה מכל הסוגים. ואני המון עם הילדה שלי בחופש הגדול, ככה שזה עולם אחר. אבל אני לא מוותרת כמובן, אני נשארת נאמנה. אני גם הבטחתי עוד וידאו עם כל מיני סוגים שיגיעו אליכם בהמשך. אז בואו באמת נדבר על השבוע הזה ועל מה חשוב בו. בואו רגע נזכר למה אנחנו פה. בואו רגע נזכר למה כל אחד ואחת מכם מקשיבות, לוקחות את הזמן עכשיו להקשיב לי, לשמוע את הדברים שאני מוציאה מהפה. למה זה בכלל חשוב לכם? בואו נדבר על המקור של החיבור הזה, שהוא לא שייך אליי ואליכם, הוא שייך אליכם ולבריאה. אותו חיבור שתמיד היה שם, עוד מלפני המילים, מלפני המחשבות, מלפני ההבניות שסופרו לנו ולמדנו. אנחנו לומדות על ידי סיפורים. לפני התמות שבנו את העולם, או את החלון שדרכו אנחנו מסתכלות החוצה עכשיו. כמו שאבי נהג לומר, בטח עדיין נוהג. ורגע נבין את ההבדל בין אותה מסגרת לבין אותו רצון. ונבין שהמסגרת הזאת מונעת מהרבה מהרצון הזה, מהקשר הזה, לזרום באופן חופשי. ואנחנו בחרנו, או שסליחה, לא בחרנו, בחרו בשבילנו. הבנו אותנו תרבותית, הבנו אותנו מחשבתית, הסבירו לנו איך העולם עובד. וזה החלון שאנחנו בחרנו, או לא בחרנו, התרגלנו. להסתכל דרכו על היקום ועל המציאות, ולצייר אותה ולהבין אותה על פי דרכנו. ועכשיו אנחנו מבינות שהרצון הזה בכלל לאיזשהו קשר בלתי אמצעי, עם הנשגב, עם הנצחי, היה שם עוד לפני המסגרת הזאת, שהמסגרת הזאת הרבה פעמים הצרה את ההסתכלות שלנו על העולם, את הקשר שלנו אל הבריאה. מה שקורה עכשיו לאורך 2020 הוא שהמסגרת הזאת מתפרקת, בין אם אנחנו רוצות או לא רוצות. המסגרת הזאת מתפרקת, ייקח לה זמן גם להיבנות מחדש. כרגע אנחנו נמצאות בתקופה של חוסר יציבות, של בנייה מחדש של מסגרות, של פירוק של מסגרות ישנות. תחשבו למשל על מה שזה עשה למערכת החינוך ברחבי העולם. כולם מדברים על ההשפעות הכלכליות. תחשבו על מערכת החינוך ברחבי העולם, שכל כך הייתה לא מעודכנת, ועכשיו פתאום מורים ומורות חייבים להגיע למאה ה-21, ותלמידים ותלמידות, ולהתחבר דרך המחשב ודרך הזום. פתאום כולם יושבים בבית לבד, בתוך החדרים שלהם מול המסכים, אותו ריחוק. אותו מחשוב, זה חלק מעידן הדלי.
ואנחנו מרגישות את זה מאוד חזק, את הבדידות וה... איסוליישן, איך אומרים את זה? את זה שאנחנו לבד. והדבר הזה מעלה בהתאם את הצורך שלנו בקהילה, את הצורך שלנו בחברים, ברשת תמיכה, במשפחות, בשבטים, בחיבור שהוא הולך מעבר אל החיבורים שהיו שם עד היום, אולי כמובן מאליו, לקחנו אותם כמובן מאליו, ועכשיו פתאום אנחנו צריכות לטפח אותם באופן אקטיבי, להעלות אותם בסדר העדיפויות שלנו, להבין כמה התבודדנו, כמה בידדנו את עצמנו בחדרי בטון מרובעים, כמה הפרד ומשול עשינו לעצמנו, כמה החלשנו את עצמנו. כמו שאימא שלי אומרת, הרבה יותר טבעי שאימא תגדל את הילד ואת הילדה שלה באווירה שבטית, כשנמצאות שם עוד נשים, כשנמצאת שם האימא שלה, אולי אפילו הסבתא שלה, ואימאות וסבתאות אחריות, ושהילדים ישחקו ביחד, ושהסבתא תוכל להיות עם הנכדים. כמה זה יותר נכון לחיה החברתית האנושית. אבל זו לא התרבות שאנחנו בנינו, ועכשיו התרבות הזאת צריכה להשתנות. אז למה אני אומרת לכם את כל זה עכשיו? אני אומרת לכם את כל זה עכשיו כי אנחנו מתקרבים אל ירח מלא בדגים במשולש לאורנוס, או סליחה, במשושה לאורנוס, שנמצא במשולש לשמש. זה זמן שמצד אחד מערב המון רוחניות, המון רצון לחזרה לאותו מקור, לפני המילים, לפני המסגרות, מקור שהוא יותר טהור, שעדיין לא הושחת על ידי החברה האנושית והבלבול האנושי, מקור שמשוייך לכולם, תמיד יהיה, תמיד היה, מקור שהיה שלנו ויהיה שלנו, אותה סירה שכולנו שוחים בה, אותו אוקיינוס שכולנו חלק ממנו, הכרה בדומות שלנו, בזה שכולנו צריכים אותו דבר וכולנו סובלים מאותם דברים, ואין יוצא מהכלל. ויותר מזה, שאנחנו עכשיו צריכות להבין שאנחנו הטיפות שבונות את הזרמים, שבונות את גלי הענק, את הצונאמים, שישנו את איך שהיבשות שלנו נראים ונראות. אנחנו נחשולי הענק, אנחנו זרמי האוקיינוס, ואלה מורכבים מהטיפות, ועל הטיפות להכיר בערכם ולפעול ביחד. הדבר הכי היום ונורא שאנחנו רואות עכשיו זה שנאת חינם שמובלת מפחד. כל הזמן לחשוב על איך אנחנו מתחברים לאהבה, איך אנחנו בונות קשרים, איך אנחנו יוצרות הבנות. מאוד קל עכשיו ליפול להתבדלות. זה לא אומר שאתם צריכות להיות חברות של כולם, או להסכים עם כולם. אבל זה אומר שיש איזשהו ערך שהוא מעבר לשונות, שמאחד את כולנו עכשיו. אז בואו נזכר רגע, למה אתם בכלל צפות בזה? למה אתם בכלל מסתכלים על הוידאו הזה? כי אתם רוצים לטפח את הקשר הזה, הבלתי אמצעי, עם המקור בחיים שלכם. אתם עושים את זה דרך אסטרולוגיה, אתם עושים את זה דרכי, אתם עושים את זה דרך אחרות ואחרים, אבל זה משהו שהיה בכם ויהיה בכם, בלי שום קשר לשום תורה ולאף אחד אחר, עוד מלפני ולדכם ואחרי מותכם. זה משהו ששום דבר ואף אחד לא יוכל לקחת מכם אף פעם. זה השתיל שאתם צריכים לטפח. זה המקום שאנחנו צריכות להשקות. אותו שלום פנימי, כפי שאומר פרם ברוואט, מגדול מוראי, שייצר שלום עולמי. זה בידיים שלנו. ואין אתם יודעים ויודעות כמה אנחנו קרובים למלחמה. למלחמה שמשולה לדלקה בשדה קוצים יבש, שיכולה להתפשט מעבר לאזור שלנו.
אנחנו עומדות על סף תהומות משני הצדדים, תהום אקולוגי מהצד האחד של הכחדה עצומה, תהום מלחמתי מהצד השני של הכחדה עצמי, שניהם סוג של תהומות של הכחדה עצמי, וממול ניצב שער זהב של 1,000 שנים. Thread lightly, אומרים באנגלית. שימו לב לטביעות הרגל שלכם עכשיו, לחותם שאתן ואתם משאירות ומשאירים על האדמה. אלה ימים שתזכרו. זאת לא עוד שנה, זאת שנה מאוד טרנספורמטיבית, אני אומרת לכם את זה כבר 3 שנים. לא סתם בעולם האסטרולוגיה דיברו על החיים לפני 2020 ואחרי 2020, כבר איזה 10 שנים. אף אחד לא ידע בדיוק מה יבוא, אבל תמיד באופן היסטורי כשמחזורי הכוכבים האלה הגיעו, אלה היו תקופות שכל המפות הפוליטיות השתנו, מעצמות עלו, מעצמות ירדו, הגיאופוליטיקה השתנתה, מערכות כלכליות השתנו. ותמיד זה היה בעקבות או מלחמה גדולה, או מגפה, או אסון טבע, או שילוב של כולם. אז ידענו שמשהו כזה הולך לבוא בשלוש גלים. ינואר עד מרץ 2020, יוני-יולי 2020, ואז נובמבר-דצמבר, ינואר 2020-2021. וזה עובד כמו שעון שוויצרי. אנחנו יכולים להסתכל על המהפכה הצרפתית, אנחנו יכולים להסתכל על מלחמת העולם, אנחנו יכולים להסתכל על אפילו הקמתה של מדינת ישראל וסוף מלחמת העולם השנייה. כזמנים שהם חלק מהמחזורים האלה. אז שימו לב למה אתם ומי אתם בזמן הזה. אני מדברת הרבה ואני רוצה לקצר עם הסרטון הזה שיעלה גם לאינסטגרם, אז בואו נמשיך עם השבוע. יש לנו את מרקורי ממשולש ליופיטר ביום שבת ה-29, זה משהו שהולך איתנו קדימה. תכננו קדימה, תפתחו את הראש, תלמדו מידע חדש, היזהרו משקרים, היזהרו מהאשליות. עכשיו יש כל כך הרבה מידע כוזב, מידע כוזב מחבר שתי אמיתות, שם שקר באמצע, כמו שאייג'נט מלדר באקס-פיילס אומר. שתי אמיתות עם שקר באמצע, תיזהרו מזה. כמה שטויות יש שם בחוץ, אבל עדיין לפתח את הידע, להוציא את עצמכם החוצה, למר את הדעות שלכם, לדבר, לתקשר, לפעול ביחד עם החברה. זה זמן של התרחבות מחשבתית, נצלו אותו. מבחינת מערכות יחסים ומבחינת כלכלה, זה שבוע טרנספורמטיבי מאוד. פלוטו עומד במולות לוונוס ביום ראשון ה-30 לחודש, זה משפיע עלינו כל השבוע, ומרקורי עומד במולות לנפטון. יש מצד אחד המון אשליות, המון אופטימיות לא מציאותית, אידיאליסטית, שיכולה להביא לציפיות שווא, שיכולה להביא להתאכזבות כשהיקום מכה עם המציאות על פנינו. ומצד שני, יש צורך פה באותנטיות עצומה במערכות יחסים. זה זמן מאוד מיני ומאוד אינטנסיבי במערכות יחסים. זה זמן מאוד סימביוטי במערכות יחסים, ואותה סימביוטיקה מודדת את האותנטיות של הקשר, את ה... עושה לו ולידציה, מוציאה ממתחת לפני השטח את מה שאולי לפעמים לא היינו רוצים לראות בקשרים שלנו עם אנשים. וגם בנושאים של כספים יכולים להיות שינויים גדולים בזמן הזה, לטוב ולרע. לכן אנחנו צריכות לשים לב בזמן הזה לנושאים כלכליים ורומנטיים, לא להיות אובססיביים מדי בנושאים האלה, ולעשות בדיקות מציאות. אני קופצת לראשון לחודש, יום שלישי. סליחה, אני אפילו אדבר על 31 לחודש, יום שני. שהשמש ב-150 לחירון, יום רגיש, יום להוציא החוצה מנהגים והתנהגויות שאתם יודעים ויודעות שאתם לא רוצים שישארו איתכם יותר. ואז יום אחרי זה, יום שלישי, מרקורי במשולש לפלוטו. תקשורת אינטנסיבית השבוע, עמוקה, חושפנית. זמן מעולה להיות בו בטיפול, להבין דברים יותר עמוקים ואמיתיים גם על עצמנו.
וגם על החברה שסביבנו, על המשפחה המורחבת שלנו, על השכונה שלנו, על החלק שלנו בתוך הקהילה הזאת, ולפעול לשינוי, לחפש את העוצמה הפנימית בפנים. יום שני, יום השני לחודש, יום רביעי, הוא הירח המלא בדגים, 10 מעלות דגים, במשושה לאורנוס, גם במשושה ליופיטר, קצת אחרי. כמו שאמרתי, יש פה המון יצירתיות, המון אפשרות לפעולה משותפת למען אידיאל נשגב, המון רוחניות, אבל להיזהר לא להיות מציאותיים מספיק. תמיד לשמור על קשר עם הקרקע. לא להיות נאיבים בזמן הזה, רומנטיים מדי. כי ונוס גם עומדת במולות לשבתאי. כשוונוס עומד במולות לשבתאי, יש, זה מבחן מציאות לכל הקשרים שלנו, בטח לקשרים הרומנטיים, ולדרך שבה אנחנו מרוויחים את לחמנו. הכסף, לערך בחיים שלנו, לערך העצמי שלנו. זה מבחן מציאות, והרבה פעמים נחשפים בפנינו המקומות שבהם אנחנו צריכות לגדול, להתבגר, לקחת אחריות. ולכן, ולהתחדש, השמש במשולש לאורנוס, להביא דברים חדשים לתוך החיים שלנו, לחשוב מחוץ לקופסה, להתקדם קדימה, ולעשות את זה במשותף עם חברים וחברות. זה הרעיון של הירח המלא הזה. יום חמישי, השלישי לחודש, מרקורי במשולש לשבתאי. התקשורת שלנו והניווט שלנו הופכים להיות הרבה יותר יציבים, הרבה יותר רציניים, הרבה יותר אחראיים, הרבה יותר בוגרים לשבוע הקרוב. זה זמן להתקדם קדימה בצורה שתקדם אותנו בצורה אסטרטגית, לא יומיומית בלבד. בכלל, יום טוב, יום חמישי, השלישי לחודש. יום שישי, הרביעי לחודש, יום רגיש, גם מבחינת זה שהירח צמוד לחירון, יום טוב לריפוי רגשי, אבל להיזהר לו לפגוע רגשית. גם ונוס במרובה למאדים, עוד פעם, אספקט שמשפיע לכמה ימים לכאן ולכאן, להיזהר ממריבות, מפרדויות, מפרדות, ומוויכוחים במערכות יחסים, או בנושאים של פרנסה וכסף. זה דווקא טוב שמרקורי, כוכב התקשורת, עומד במשושה לאותה ונוס, ועוזר לנו להוציא את הדברים תקשורתית החוצה בצורה הרבה יותר אוהבת, קלה ונעימה ושלווה. יום שבת הוא יום אינטנסיבי, ירח עומד במרובה ליופיטר ופלוטו, לשים לב מאובססיביות יתר, לשים לב לעשות דברים יותר מדי, או יותר מדי עמוק, או לחפור יותר מדי. Take it easy. מרקורי עובר למוזניים, מרקורי במוזניים הוא דיפלומט, וזה יעזור לנו להבין אנשים דווקא מהצד השני של המטבע בחודש הקרוב. פחות או יותר כל מה שאמרתי, יכולתי לספר לכם על השבוע. כמובן, מי שרוצים ללמוד או ייעוצים אישיים ב-30% הנחת קורונה, מוזמנים לפנות אליי. תודה שאתם מקשיבים, מפיצים, אוהבת אתכם. להתראות.